אבל מי שכאן ירצה מאוד לראות ניצחון של הקבוצה המקומית נס ציונה בכתום לבן המסורתי שלה מול הפועל חיפה באדום המסורתי לא פחות שלה. כדור ראשון יהיה בידיו של אלכס המילטון. איזה סיפור, אה? עוד שחקן שזכה לעדנה מחודשת או עדנה ראשונה אפילו, העונה תחת מאיר טפירו שבינתיים ביגן, סיפור בפני עצמו. חתם לאלת. אבל אולקינג זה מצליח להישאר עם הכדור, שוב השעון מתקתק לו. ומיינסי, יופי של מסירה שם, נס ציונה, הלך נפלא. כן, מיינסי, כמה ניסיון, לא נלחץ בכלל. תוך קטן, הנה, אם נוכל לראות את זה, הנה פה. אופ, בא לעזור. דאקר עובר נעש עם טולקין, יופי של סל של דקארי, דאקר. אז יש לך את המילטון ויש לך את דייביס, אז... דייביס שם עוצר, יופי של חיתוך של רוזנבוים, מהלך נעש של הפועל חיפה, ולרוזנבוים יש 5 שניות להתקפה הזאת, המילטון גם הוא, נתיים ללא נקודות, עכשיו הוא גם בלי זמן, אבל האחרון שהתרגש מזה אלכס המילטון. עכשיו מעניין. זה לקינג, שיש לי מזרוק. קינג, תסרח. מזרוק. עושה את זה כמו שצריך. 2-13 שכזה חייב להילחם על העמדה. לא יכול לתת למיינסי שכחה ומנוסה לקבל את הכדור. תראה איזה נון שלם, תנוסה כאמילטון. בוא נראה הפועל חיפה סוגרת את המחצית הזאת. עם דייביס, 4 שניות מזרוק. לג'ון דייביס, מרים את זה ל-3. וקולע. מאוד מוזר מה שקרה כאן בדקה האחרונה. פטריק מילר? אתה זוכר את פטריק מילר? בואו תזכה באירופקה. יופי של מהלך של אבי, בינגה מסיים את זה. טפירו ראה מספיק. ועם הפועל אפולה. עם הפועל חיפה מנצחת היום, היא מבטיחה את המקום השביעי. ומקרבת מאוד את הפול על המקום. עוד 4 אסיסטים ואנחנו שם. ועוד חסימה של בינגה, ראית? הוא חסם עכשיו על הקליעה, אבל הוא יצא מהצבע. וייטל בינתיים מאבד את לוי, ובינגם מוצא אותו היטב. נקודות ראשונות לגור לוי. כן, זז בלי הכדור, עושה דברים יפים, בכלל התקדמות אדירה העונה הזו. ברך שם, ברך, הקרסול, משהו שם מעט מקשה, כן. נעים. ציונה כבר יצאה עם 2 נקודות מהמהלך הזה, בואו נראה מה היא עושה מהכדור מהצד שיש לה. הוא תומר לוינסון. יופי של כדור שם. הנה 2 נוספות של אולקין. גרשון מיד ייכנס, סוף שעון לדייביס, לגור לוי, ועוד איבוד כדור, והנה מגיע אולקין, זיבול הלב, עוד 2, נס ציונה. זה קודם כל רוצה הגנה הרבה יותר טובה על צמד הגרדים של נס ציונה, וגם התקפית מבקש הרבה יותר סבלנות להניע את הכדור כמו שצריך. תודה רבה, לא רק שזה שלשה של אולקין. כמה שלשות יש לנס ציונה? 7-25. אוף, וואו. הם כל אחד פה. קבוצה הזאת, ויש לה רציפה שקיעה נערה. דייביס, מכיוון יפה. לוינסון לא מצליח לעצור אותו. קצרה עוד קצת על לא עוול בכפה. והוא מיינסי, הנה בא קינג. נסיונה חוגגת כאן על חשבונה של הפועל חיפה, וגיא גודס לא אוהב את זה. הפועל חיפה היום, 5-22-3. דיברנו על כמה השלשות משמעותיות בניצחונות שלהם. יכול לתת לסכנית לא קצת כנו, יש שם כמה חבר'ה צעירים שרוצים לתום פרקט, אנקוביץ', אבולוב. קינג, עם אקורד הסיום. וזו עירוני נס ציונה שרושמת ניצחון 50 ברציפות. הקדנציה של מאיר טפירו ממשיכה להיות חלומית, לגיא גודס יש כמה דברים להגיד לו.